כאשר שמע ישוע כי שמעו הפרושים שהוא עושה תלמידים רבים יותר ומטביל יותר אנשים מאשר יוחנן, אף על פי שלא ישוע עצמו הוא שהטביל, אלא תלמידיו, הוא עזב את יהודה וחזר לגליל. הוא עמד לעבור דרך שומרון. הוא הגיע לעיר בשומרון בשם סכר, סמוכה לחלקת האדמה שיעקב נתן לבנו יוסף. שם הייתה באר יעקב. ישוע, עייף מהמסע, התיישב ליד הבאר. זה היה בערך בשעה השישית. אישה שומרונית באה לשאוב מים. ישוע אמר לה, שתה לי. תלמידיו הלכו לעיר לקנות אוכל. אבל האישה השומרונית אמרה לו, איך אתה, בהיותך יהודי, מבקש משקה ממני, אישה שומרונית? כי יהודים אינם מתעסקים עם שומרונים. ענה ישוע ואמר לה, אילו ידעת את מתנת האלוהים, ומי אומר לך, שתה לי, היית מבקשת ממנו, והוא היה נותן לך מים חיים. אמרה לו האישה, אדוני, אין לך מה לשאוב, והבאר עמוקה. אם כן, מאיפה לך את המים החיים האלה? האם אתה גדול מיעקב אבינו, אשר נתן לנו את הבאר הזאת, והוא, בניו ובהמותיו שתו ממנה? ענה ישוע ואמר לה, כל השותה מהמים האלה יצמא שוב, אבל כל השותה מהמים אשר אתן לו לא יצמא שוב לעולם. המים אשר אתן לו יהפכו בו למקור מים הנובע לחיי נצח. אמרה לו האישה, אדוני, תן לי את המים האלה, כדי שלא אצמא ולא אבוא לכאן לשאוב. אמר לה ישוע, לכי, קראי לבעלך ובואי לכאן. ענתה האישה ואמרה, אין לי בעל. אמר לה ישוע, צדקת, אין לי בעל, כי היו לך 5 בעלים, וזה שיש לך עכשיו אינו בעלך, אמת אמרת. אמרה לו האישה, אדוני, אני רואה שאתה נביא. אבותינו עבדו על ההר הזה. ואתה אומר שבירושלים הוא המקום שבו צריך לעבוד. אמר לה ישוע, אישה, האמיני לי, תבוא שעה שבה לא תעבדו את האב בהר הזה ולא בירושלים, אלא בכל מקום אחר. אתם סוגדים למה שאינכם יודעים. אנחנו סוגדים למה שאנחנו יודעים, כי הישועה באה מהיהודים. אבל תבוא שעה, ועכשיו היא, שבה המתפללים האמיתיים יעבדו את האב ברוח ובאמת. כי כאלה מחפש האב, אלוהים הוא רוח, והמשתחווים אותו חייבים לעבוד ברוח ובאמת. אמרה לו האישה, אני יודעת שהמשיח, כלומר המשיח, צריך לבוא, וכאשר יבוא, הוא יגיד לנו את הכל. אמר לה ישוע, אני הוא זה שמדבר איתך. ותלמידיו ניגשו ונדהמו שהוא מדבר עם אישה. אך איש מהם לא אמר לו, מה אתה שואל, או על מה אתה מדבר איתה? ותעזבה האישה את כד המים שלה, הלכה אל העיר ואמרה לאנשים, בואו ראו איש שסיפר לי את כל אשר עשיתי. האם זה המשיח? הם יצאו מן העיר ובאו אליו. תלמידיו דחקו בו ואמרו, רבי, אכול. אך הוא אמר להם, יש לי אוכל לאכול שאינכם יודעים עליו. אמרו התלמידים זה לזה, האם מישהו יביא לו משהו לאכול? אמר להם ישוע, מאכלי הוא לעשות את רצון שולחני ולסיים את מלאכתו. הלא אתם אומרים, עוד 4 חודשים יבוא הקציר. אבל אני אומר לכם, הרימו עיניכם והביטו בשדות, הם כבר לבנים לקציר. והקוצר, בקציר הבשורה הזה, מקבל שכר ואוסף פרי לחיי עולם, כדי שגם הזורע וגם הקוצר ישמחו יחד. כי בזאת מתקיים האמרה, אחד זורע ואחר קוצר. שלחתי אתכם לקצור את מה שלא עמלתם עליו, אחרים עמלו, ואתם נכנסתם לעמלם. רבים מהשומרונים מהעיר ההיא האמינו בישועה בגלל דבר האישה שהעידה, הוא סיפר לי את כל אשר עשיתי. כאשר באו אליו השומרונים, ביקשו ממנו להישאר עמם, והוא נשאר שם יומיים, ורבים אחרים האמינו בו בגלל דברו. ואמרו לאישה,
אנחנו מאמינים בו לא רק בגלל דבריך, אלא בגלל ששמענו אותו בעצמנו. ואנחנו יודעים שזה באמת מושיע העולם. לאחר יומיים יצא ישוע משם והלך לגליל. כי ישוע עצמו אמר שאין נביא מכובד בארצו. לכן, כשבא לגליל, קיבלו אותו הגלילים, לאחר שראו את כל מה שעשה בירושלים בחג. כיצד הפך את המים ליין? שם היה בכפר נחום שליט שבנו היה חולה. כששמע שישוע בא מיהודה לגליל, ניגש אליו והתחנן לפניו שיבוא לביתו וירפא את בנו, כי הוא עמד למות. אמר לו ישוע, אלא אם כן תראו אותות ומופתים. לא תאמינו, אמר לו השליט, אדוני, בוא לפני שבני ימות. אמר לו ישוע, לך, בנך יחיה. האיש האמין לדברי ישוע והלך לדרכו. וכשהיה הולך הביתה, פגשו אותו עבדיו ואמרו לו שבנו חי. הוא שאל אותם מתי החלים החולה. והם אמרו לו, אתמול בשעה השביעית עזבה אותו החום. ואז הבין האב שזו הייתה אותה שעה שבה אמר לו ישוע, בנך חי, והוא וכל ביתו האמינו בו. זה היה הנס השני שעשה ישוע לאחר שבא מיהודה לגליל.